בשחייה נכונה, מה שמכתיב את הקצב הוא בעיקר הגוף ולא הגפיים. תנועות הגפיים משתלבות בקצב המוכתב על ידי הגוף. שיטת TI משנה את המיקוד מהגפיים למרכז הגוף. מקור המהירות והכוח בא מאגן הירכיים. היכולת לסובב את האגן מצד לצד ובקצב אחיד, כך שרוב הזמן אנחנו נמצאים על צד הגוף ולא על הבטן. גוף ארוך והקטנת שטח החיכוך עם המים מגבירים את המהירות. לתרגיל הבא אנחנו קוראים ב-TI פסי רכבת. הכוונה היא לשחייה על שני צירים ברוחב הכתפיים, כך שאם שוכבים על הבטן ופורסים ידיים קדימה ברוחב הכתפיים, נוצרים שני פסי רכבת. שחייה על פסי רכבת נועדה למנוע ולהעלים טעות נפוצה של חצייה של קו האורך של הגוף, כלומר, הכנסה ומתיחה של שתי ידיים, כל אחת מעבר לקו האורך של הגוף. טעות זו גורמת לגוף להתנדנן מצד לצד, לגרום לחוסר יציבות במים, לבצע סיבוב מוגזם של הגוף יותר מ-90 מעלות, וגרוע מכך, לתעל אנרגיה או מומנטום לצדדים ולא קדימה. כל הטעויות האלו גורמות לשחיינית שבתמונה לזגזג ולשחות 25.5 מטרים במקום 25 מטרים, או 2040 במקום 2000 מטרים, וכן הלאה. מעבר למרחק המיותר ולחוסר היעילות, מדובר גם בטעות אסתטית. למה נכון לשחות על שני פסי רכבת? קיימות לא מעט סיבות, אבל חלק מהסיבות הן שבעת שחייה על שני צירים, אנחנו בעצם מונעים סיבוב מוגזם של הגוף, מונע מאיתנו לזגזג, יש לנו אחיזה טובה יותר במים, יציבות גבוהה, עוזר לנו לבצע בעיתות יעילות יותר ולנשום בצורה קלה ונכונה יותר. תוכלו לשחות על פסי רכבת אם תתרגלו את הדברים הבאים. דבר ראשון, הובילו את היד לצד הגוף והכניסו את היד למים קרוב אל הראש. לאחר מכן, מתחו אותה בדיוק מול הכתף ולא מול הראש. דמיינו שאתם ממש שוחים על שני פסי רכבת וכל יד נשלחת לפס רכבת שלה. בעת שחייה מול מראות בקרקעית הבריכה, תוכלו לא רק לדמיין אלא בעצם לראות את פסי הרכבת שלכם. דבר שני, הקפידו על קצוות האצבעות של היד המתוחה קדימה, שיהיו מופנות כלפי הקרקעית ולא מופנות כלפי מעלה, כמו שלט עצור, כך שהאצבעות נמוכות מפרק כף היד, מהמרפק ומהכתף. דבר שלישי, האתגר הכי גדול הוא לשמור על פסי הרכבת שלכם בעודכם נושמים. כשאתם נושמים למשל לצד ימין, יש לשמור על האחיזה שלכם במים עם יד שמאל ולהפך. שימרו על היד מתוחה קדימה ולא זזה מהפס רכבת שלה לאמצע. דבר רביעי, בעת כניסת הראש לאחר הנשימה, יש לוודא גם שהיד נכנסת מעל הפס רכבת שלה ולא מול הראש. על מנת לתרגל זאת נכון, תשמרו על פוקוס בכל כניסת יד למים. תרגלו הרבה ואל תוותרו. לאחר מספר שבועות, תרגישו כיצד שיווי המשקל שלכם משתפר מרגע לרגע, דבר שיקנה לכם ביטחון לשחייה נכונה יותר ואף מהירה יותר.